טוב, ליקוטי מורן, חלק א', רמ"ה, דע שיש חדרי התורה. אז דע, שיש חדרי התורה, ומי שזוכה להם, כשמתחיל לחדש בתורה, הוא נכנס בחדרים ונכנס מחדר לחדר ומחדר לחדר, כי בכל חדר וחדר יש כמה וכמה פתחים לחדרים אחרים. וכן, מאותם החדרים לחדרים אחרים, והוא נכנס ומטייל בכולם, ומלקט משם אוצרות וסגולות יקרות. וחמודות מאוד, אשרי חלקו, אבל דע, שצריך להיזהר מאוד, לבל יטעה בעצמו, כי לא במהרה זוכין לזה, כי יש כמה וכמה חידושים שאינם באים משם, רק מאכלי התמורות. כי את זה לעומת זה עשה אלוקים, ואף שנדמה לאדם להשגה גדולה, אף על פי כן, גם שם יש חידושים נעים שנדמין להשגות, וגם בזה יש כמה בחינות, כמו למשל כשכותבים תיבת אדם יודעים שזה מרמז על דמות האדם, אבל הוא רק ברמז בעלמא, כי אין כתוב שם שום ציור האדם, ויש שמציירים על הנייר ציור אדם ושם נגלה יותר קצת דמות האדם, ויש שמנסחים ציור האדם מחתיכת עץ ושם נתגלה עוד יותר ציור האדם, אבל אף על פי כן אין זה האדם ממש, רק האדם בעצמו הוא האדם באמת. כמו כן יש כמה חידושים של תורה שהם רק כמו פנקס או שכותבים תיבות אדם לבד, כי התורה היא בחינת אדם, כמו שכתוב זאת התורה אדם. ויש שהוא נכנס לפנים מזה, אבל אף על פי כן אין זה האדם כנ"ל, רק כשזוכין אל התורה בעצמו, זהו בחינת אדם באמת, וזהו זאת התורת אדם, זאת התורה דייקה, היינו רק זאת התורה האמיתית, הוא בחינת אדם, ודע שכל אדם קודם שמשיג בתורה השגה של אמת צריך לדבר בהכרח דרך אלו היכלות הדמורות, אבל הכלל שאסור לטעות בעצמו לסבור שכבר בא אל ההשגה הראוי, כי אם יסבור כן יישייך שם חס ושלום, אבל כשידע שעדיין לא התחיל לכנוס בחדרי התורה האמיתית, אזי יתחזק בעבודת השם וירבה בתפילות ויצהיר עד שיפתחו לו שערי הקדושה באמת, ואז יראה ההפרש שאפילו אם עשה עובדות ותעניתים וסיגופים בשביל השם ידבר ואחר כך זכה לחידושים, אבל בכן אל יעמוד על זה לסבור שהם השגות של אמת, כנראה כי אפילו להדמיונות של אכלי התמורות צריך עובדות ותעניתים, ואפילו בתאוות עולם הזה יש דוגמה לזה, כגון למשל כשעושים שחוק וקומדיה, אז אני נוסע אחד הוא מכריז וחושב כל הדברים שיעשו על הקומדיה, ואף שהוא תאווה לשמוע, אף על פי כן אין זה השחוק בעצמו, וכן כשבא להחדר כשעושה שם הקומדיה, יש שם מצויר על הטבלה כל הדברים שיעשו שם, וגם אין, גם זה אינו הדבר בעצמו, ואפילו כשבאים לשם לפנים עומד לץ אחד ועושה כמעשה קוף, כל הדברים שעושה הבעל קומדיה הוא עושה אחריו בליצנות, וגם זה אינו הדבר בעצמו, בעיקר הוא השחוק בעצמו שעושים שם, וכמו כן תבין הנמשל מעצמו, כי יש מי שנדמה לו שנכנס לפנים ולפנים ועדיין עומד בחוץ לגמרי, כי לא התחיל להשיג השגה של אמת, והצדיק הגדול מאוד אף כשזוכה להשיג השגות גדולות של הקדושה באמת, אף על פי כן אינם נחשבים בעיניו לכלום לגודל עוצם הכרתו של גדולתו הבורא יתברך, ועל כן הוא משתדל ומתחזק בכל פעם שיתחיל השם יתברך להראות לו אור התורה, כאילו לא התחיל להשיג מימיו. בזכות רבי נחמן נחמן מאומן בירושלים, שהשם ייתן לנו ברכה, פרנסה טובה, כל טוב. מאוד היה קשה לי לרדת אליך, תלמידי היקר, להגיד לך כי נהניתי מאוד מעבודתך ולך אמרת מלכה ירד וכן מזמן שיער ותקומן. חזק ואמץ בעבודתך, נא נחמן נחמן מאומן. ובזה אגלה לך סוד, והוא מלא בקדיש מקו לקווי צדיק וצדיק יבקר ויחיזוק עבודת אבינהו, וסימן י"ז בתמוז יאמרו שנחם יתנן. נא נח.